למדנו בשיעור הקודם. ספר מורה נבוכים הוא ספר קשה. הוא ספר אמוני. קוראים אותו בדרך כלל ספר פילוסופי. כי הרמב״ם ידע, קרא, הפילוסופים של זמנו, אריסטו, פלטון ועוד אחרים, היה בקי במדע, היה בקי בכל המדעים של זמנו, כן? היום זה כבר פלטי אפשר, אפילו גאון כמו רמב״ם, כי המדעים הכל מאוד, איך אומרים, זה התרבה לי, שעל אצבע קטנה יש, על הבריאות של אצבע קטנה, נכתבים ספרים ומאים. אבל הוא באמת היה איש אשכולות, והוא כתב, והוא למד גם הלכה, וגם אמונה, וגם אגדה. ודרננו סובר שהספר שלו, המבוכים, הוא ספר של סוד. אין ספק שיש, שהספר הזה יש פה איזה קושי ללמוד אותו, ואנחנו נראה את זה בצורה ברורה בפרק הזה, שרב הנסתר על הנגלה. אז אני אזכיר דבר אחד, שתגיעו הדפים שראינו בפתיחה. בפתיחה הוא מסביר, כשיש סתירות בספר, איך ניגשים לסתירות. אז אפשר שזה שתי דעות שונות, או שני מקרים שונים, או שבן אדם שינה דעתו. הוא נותן עוד כמה וכמה הסברים, הוא נותן שני הסברים שלו, שיש בחלק מהספרים. חלק מהספרים זה צורה פדגוגית. אתה רוצה לשים דגש על נקודה אחת, ואז אתה מתעלם מפרמטרים נוספים. לדוגמה, אתם בטח שמעתם אנשים שדיברו על חשיבות לימוד התורה. זה כל כך חשוב שאתה שוכח, גם חסד חשוב, יש עוד דברים אחרים חשובים, כן? מי שדבר איתכם על חשיבות לשרת בצבא, באמת חשוב מאוד, מצווה גדולה מאוד, אבל אתה ומדביא מאמרים וכו', כי עכשיו הבן אדם פדגוגי רוצה להדגיש את הדבר הזה, מחר הוא ידגיש דבר אחר, ואז אתה תגיד, סתירה, זה לא סתירה. זה פעם הוא הסביר את המושג הזה, ופעם הוא הסביר מושג אחר. ודבר נוסף הוא אומר, פעמים רעיון הוא מורכב, אז מסתירים אותו. בהסתרה הזאת, אתה חושב שיש סתירה, ובאמת אין. אנחנו גם, זה יהיה חשוב לנו להבין את הפרק הזה של היום, שהוא פרק שקושה טובה, תירוץ טוב, אבל שלכאורה מתעלם מן הכתוב בפסוק עצמו, כמו שנראה. אנחנו נשתדל להסביר את הכוונה, התמונה הנסתרת בדברים שלו. ואחד הדברים שראינו שחשוב להבין. אנחנו רוצים עוד להסביר שאנחנו נקרא את המורה נבוכים כספר אמונה ולא כספר פילוסוף. אני חושב שספר שקוראים אותו טוב מחזק את האמונה. הוא נכתב כמענה לתלמיד שהיה נבוך. למה היה נבוך? כי הוא היה איש עם אמונה, תודה רבה. הוא היה מאמין בשם, מאמין בתורה, מקיים מצוות, וגם למד מדעים, וגם למד היגיון. אנחנו סיפרנו שהספר הראשון של הרמב״ם היה מילות ההיגיון, שפירושו זה היה ספר שיסביר איך חושבים, איך מוכיחים דבר. אני לא למדת את הספר הזה, כן? לא יכול לתאר אותו בצורה אמיתית. אז התלמיד שלו היה אדם עם היגיון,
קוראים בתורה, וזה מתנגש להיגיון שלו. ואז הוא נבוך. אם הוא הולך על פי השכל שלו, אז צריך לעזוב את התורה. אם הולך אחרי התורה, הוא צריך לעזוב את השכל. אז הוא נבוך. זה נבוך, יש הרבה אנשים גם בדור שלנו נבוכים. לדוגמה, אתם לומדים בבית המדרש, אתם לומדים בתורה, שהעולם, אנחנו תשפ"ב, 5,782 שנה בבריאת העולם. ותיכנסו בספרי מדע כולם, אין מחלוקת על זה, שהעולם הוא הרבה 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 יותר ותיק מזה. אז אתה נבוך. האם התורה החכמים שלנו לא ידעו? האם באמת המידע, המדע תורה? המדע תורה? קשה להאמין שהמדע תורה, כי אנחנו אנשים חכמים, כן נותנים איזשהו אימון לספר האנושי. אז הנבוכים האלה בא הרמב״ם לתת תשובה. וכך הסביר כשאמר שיש סתירות, יכול להיות שהסתירה שלא הבנת מה שאלוך אמר, או לא הבנת מה שבית אמר. על הלולה הבנת מהתורה שהעולם נברא לפני 5,782 שנה, אבל אולי זה לא מה שכתוב בתורה, אולי זה באמת תמות בינותך. ואולי מה שהמדע אומר שהעולם נברא מיליונים, אולי הכוונה על משהו שהוא לא ההתפתחות האנושית. יכול להיות שמדובר בדברים שונים. ויש, הבאתם את זה? כן. אז אנחנו ניכנס עכשיו לפרק ב'. ולכן יש פה חשיבות ללמוד את הספר הזה, כי הספר הזה ילמד ללמד אותנו איך להתמודד כשאנחנו חיים בעולם של קונפליקטים. בשיעור האחרון הסברתי לכם מה שאמר אחד מהפילוסופים הצרפתים, שהיה גם מדען גדול ומאמין גדול בעבודה שלו. אז יש בגד של קומן ויש בגד של מדען. מדען, אתה נכנס במעבדה, יש לך איזשהו סינר כזה. ואתה קומר, כמו רבנים, יש לך איזה שמיל רבני שיורד די למטה מאחורי הברך, איזשהו כובע מכובד. אז הוא אומר ככה, כשאני נכנס במעמדה, אני מוריד את הבגד של קומר. וכשאני נכנס בכנסייה, אני מוריד את הבגד של מדען. שם אני איש מאמין, ושם אני איש של שכל. יש הרבה בחורי ישיבה שמבינים ככה את הסתירה. אני לא, אני חושב שזה דרך לא נכונה. אני חושב שזה לחיות בעולם קרוע, כן? אני מעדיף להישאר עם שאלה מתשובה כזאת, אבל זו תשובה שקיימת. אז הוא בא לענות לנבוך הזה. אחד מהדברים שהולך לעשות, שאנשים לא מבינים תורה כמו שצריך. אז הוא יפרש לנו את התורה. אז החלק הראשון של הספר, נשמענו בשיעור הקודם, זה להסביר מילים של התורה. אז להסביר מילים של התורה, כשהסיבה הראשונית, הבהירה, הוא רוצה להוציא מאיתנו את האמונה בגשמה. בזמן הקדום, גם עולם דתי חשבו שהקדוש ברוך הוא גוף גדול יותר, כן? בגלל שיש ביטויים עולה, יורד וכו' בתורה. אז הוא צריך להסביר, אז הבן אדם נבוך, כי בן אדם חכם, למד פילוסופיה, הוא מבין שאל לא יכול להיות גוף. ומצד שני, אם הוא קורא בתורה, הוא רואה שהוא גוף. אז הוא יסביר לנו, לא, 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 הוא לא גוף, המילה הזאת, אני אסביר לך, המילה הזאת, אני אסביר לך, בסדר? אז בשיעור הקודם אנחנו הסברנו שני מילים. הקדוש ברוך הוא אמר, נעשה אדם כצלמנו כדמותנו. מה פירוש כצלמנו כדמותנו? מי זוכר?
מה זה כצלמנו? צלם, מה הוא אמר? מהות. מה? זה המהות. איזה מהות, באיזה עניין בריאת האדם היא שונה מכל היצירה האחרת? שכל. מה? שכל. שכל. יש שכל. אה? יש שכל. מה פירוש קדמותינו? זה דומה. זה דומה. אבל זה לא בדיוק, זה לא אותו דבר. זה דומה. תראה, אתה היית קראת הפסוק. עכשיו, בזכות הרמב״ם, אתה מבין אותו לגמרי אחרת. כצלמנו קדמותינו, כצלמנו. זה לא בדיוק, זה משהו שלא נראה, שימצא באדם שלא נמצא בשער הבריאה, שנמצא של השם יתברך, אבל קדמותינו, אבל זה רק דומה. זה לא ממש, מי חשב שלמדתם קדמותינו להבין שזה הפירוש של הפסוק. אז קודם כל למדנו בשיעור האחרון, נקודה חשובה. לא סיימנו, אני חושב, את הרקע הזאת. יש לנו את השורה האחרונה, ולא שכחתי, ואנחנו נעשה את השורה האחרונה. בגלל העניין הזה, סוף פרק ראשון, דיינו בגלל השכל האלוהי ידבק בו, נאמר על האדם שהוא בצלם אלוהים ובדמותו. לא שהאל יתעלה הוא גוף, כך שיהיה כך שיהיה בעל תבנית. אבל זה ראינו כבר קודם. מה הוסיף במשפט הזה האחרון? שכל אלוקי. שכל אלוקי. דיינו בגלל השכל אלוקי. עד עכשיו הוא דיבר על השכל. עכשיו הוא מדבר על השכל אלוקי. מה ההבדל בין שכל לשכל אלוקי? מה אתם אומרים? מוגבל ולא מוגבל. מה? מוגבל ולא מוגבל. כאילו השכל האנושי לא מוגבל. השכל האנושי לא מוגבל. אבל אנחנו דומים, העניין הזה, אם בגלל השכל לא ידבק בו, השכל לא ידבק באדם. כאילו לא מוגבל. ואתה באמת אמרת דבר נכון, אבל זה בלתי אפשרי. אנחנו יודעים שאנחנו מוגבלים. אז להבנת המוגבלות הזאת, בא הפרק הבא. מה יש לנו? שכל אלוקי או שכל? אינטליגנציה או משהו שאנחנו נביא אותו מהפרק ב'. בא הפרק ב' ואומר, איש מלומד הקשה עליי לפניי לפני שמית שנים רבות, קושה מופלאה. ראו להתבונן בקושה זאת ובתשובה שישבנו לפותרה. אז יש פה קושיה, יש פה תירוץ. אבל אני כבר אומר לכם, ראו להתבונן בקושיה זאת ובתשובה שישבנו לפותרה. יש קושיה, יש תשובה. מה אתה צריך להתבונן בה? אתם תראו עד כמה הקושיה היא, סך הכל זה היא מובנת, אבל לא נאמר הכל בקושיה, לא גילה כל הקושי, הוא גילה חלק מהקושי, ובתשובה הרמב״ם התעלם מחלק הקושיה שלא נאמר בפירוש. ואנחנו לא נעמוד לא רק בקושיה או בתשובתה, אלא בקושיה הנעלמת ובתשובה הנעלמת. בסדר? אז לפני כן הוא אומר לנו, תראו, אני צריך להסביר לכם פסוק. פסוק כתוב בתורה, כן, אז כן. יש לכם חומש? יש פה תנ"ך. תנ"ך, שייך תנ"ך. צריך להביא תנ"ך ברמב"ם.
כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, ונפקחו עיניכם, וייתם כאלוהים יודן טובה. יש בפסוק הזה, במים המילה אלוהים. יודע אלוהים, מי זה יודע? מי זה אלוהים? קדוש ברוך הוא, נכון? מה הפסוק? הפסוק הוא, שהנחש אמר לאישה, שאמרה, אסור לנו לאכול מהעץ הזה, כי אם ברגע שנאכל ממנו, אנחנו נמות. אז הוא אמר לו, הנחש, לא מות תמותו, אתה לא תמותו. כי יודע אלוהים, כי ביום מלכינכם ממנו, ונפקחו עיניכם, וייתם כאלוהים יודע טוב ורע. אלוהים הראשון, קדוש ברוך הוא. אלוהים השני, שופט. ככה מתרגם אונקלוס. קודם השם, האלוהים הראשון, האלוהים השני, רב רוויה. רב רוויה, אנשים הגדולים והגיבורים. זאת אומרת, הנחש לא אמר לאישה שהייתם כקדוש ברוך הוא, כי אין לזה משמעות, כן? אלא, אז הוא בא ואומר לנו, משהו מאוד חשוב, הרבה מילים הקשות שאנחנו נראה, וענה וירד ושכן ולקעב וכו', שיש מילים שיש להם כמה וכמה משמעויות. וככה הוא המילה אלוהים, כן? אז זה אומר שאנחנו אומרים לנו, כל המדבר עברית יודע שהשם אלוהים משותף לאלוהיו, למלאכים ולמושלים מנהיגי המדינות. ונפילות הגר עליו השלום הביא, ונכון מה שהביא, שבדבריו ייתם אלוהים יודע טוב ורע, הכוונה היא למשמעות אחרונה. הוא אומר, הוא טהון, כן, רב רוויה. אתם תהיו כמו מושלים, כן. אז קודם כל, הוא כבר, בזכות אונקלוס כבר רבה, עדיין יש מחלוקת גדולה, בין הרמב״ם והרמב״ן. הרמב״ם כותב באחד הפרקים, אני אראה אותו, שהאונקלוס בא לתרגם ולהוציא את ההגשמה. הרמב״ם חולק עליו, זה לא מה שבאונקלוס לעשות, יש פה כמה מקומות שבאמת הוא לא טיפל בשאלה הזאת. ברוך אתה, אדוני מלך העולם של הכל מיני. אז הוא אומר, ייתם כאלוהים יודע טוב ורע, סוף הפסוק, אותו מילה בפסוק פעמיים, אין לו אותו משמעות. לא ייתם כאלוהים, ייתם כאנשים גדולים יודע טוב ורע. זה חשוב, זה הקדמה, חשובה מאוד. עכשיו, כי אם זה אלוהים יודע טוב ורע, הקדוש ברוך הוא, אז זה שום דבר לא מובן. זה קודם כל בלתי אפשרי, שאדם יהיה כאלוהים, כקדוש ברוך הוא. אחר שהקדמנו ששם זה הוא משותף, נתחיל להביא את הקושיה. אמר הפשמקשה, מפשוטו של נקרא, שהכוונה הראשונה הייתה, שאדם יהיה כשאר בעלי חיים, בלי שכל ובלי מחשבה. אמר, עכשיו, אם תאכלו, אל תאכלו מעץ הדעת, טוב ורע. אמר להם הנחש, יודע אלוהים, כן? שאם אתם אוכלים מעץ הזה, יודע טוב ורע, הייתם כאלוהים. אז אתה עושה עבירה, ומה קורה לך? אתה עולה במדרגה? היית איזשהו טיפש, איזו חמר, לא מבין כלום, לא מימונו, לא מימינו ולא משמאלו. אתה עושה עבירה, אתה נהיה כאלוהים יודעי טוב ורע. איך ייתכן דבר כזה? שאדם חוטא, כן? ואז הוא מקבל שכר, השכר הכי גדול הוא לדעת טוב ורע. בקושה טובה, כן. בלי שכל ובלי מחשבה, ולהבחין בין טוב לרע, וכאשר ימרה,
גם לומד יום, בהפך את השלמות הגדולה ביותר לאדם, ניתן לו הבחנה הזאת המצויה בנו. הבחנה הזאת היא הנכבדה מכל התכונות המצויות לנו. ובעבורו אנחנו עצמים, בשביל זה אנחנו, זה העצם שלנו. להיות אנשים עם שכל. ומפליא הוא שעודשו על מריו, הוא שניתנה לו שלמות שלא הייתה לו, והיא השכל, וכו'. ואז שמע את תוכן תשובתנו. ואז אנחנו נבין את ההבדל בין שכל אלוהי והשכל שלנו. כן, יש לך שאלה. זה לכאורה, זה לא נשמע כמו מתנה להבדיל בין טוב לרע. זה נשמע יותר כמו איום במצב שהם היו. כאילו כביכול הם היו במצב שהם לא עשו שום דבר רע עדיין, נכון? ואז ברגע שכאילו הם עושים משהו רע, אז זה כל כך חמור שעכשיו הם יבינו שמה זה טוב ורע. כאילו עכשיו פתאום נוצר להם ההבדל של טוב ורע. זה לא נשמע כמו מתנה. זה נשמע כמו מתנה. אני קורא לך את הפסוקים, כן? הפסוקים אומר ככה, כן? והנחש היה ערום מכל חיית השדה אשר עשה השם אלוקים. אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן, אז היא אמרה, אנחנו יכולים, לא מכל העצים, כן? אבל מעץ אשר בתוך הגן, אמר אלוקים לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו, פן תמותון. זה העונש של הנמלוכן, זה נמות. ואומר הנחש של האישה, לא מות תמותו, כי יודע אלוהים כי ביום אכולכם ממנו, ונפקחו עיניכם. מה זה נפקח עיניכם? תהיו חכמים, נכון? ולכן השם לא רוצה שתאכלו, וייתם כאלוהים יודע טוב ורע. לכן הקושה היא מאוד מאוד גדולה, והיא לא אמר את הכל, כי בקושה מה הוא שאל? הוא שאל שלכאורה יודע טוב ורע זה שכר ולא עונש, כן? אבל הקושה היא עוד יותר גדולה, כי ברור מההקשר שמפחדים שאדם יתעלה. אתה תתחרה להשם יתברך, אתה תדע טוב ורע, כן? זה מה ש... את זה הוא לא שואל. הוא שואל רק, כן? לכן הוא אמרתי, בונה לנו הקושה, כן? לא הקשה על הכל. כאילו הקושה זה למה הקדוש ברוך הוא מפחד שנתחרה לו כביכול? כן, שהקדוש ברוך הוא נתחרה לו. זה טוב הרע, זה נתחרה, הוא לא שואל את זה. הוא שואל איך אדם עשה עוון ונענש במעלה, כן? וזה מתרץ הרמב"ם, זה לא מעלה. רגע, אבל הרב... הקושייה שלו פה זה לא גם שהוא אומר כאילו בשורה הראשונה שפשוטו של מקרה נראה שהכוונה הראשונה הייתה שהאדם יהיה כשאר בעלי החיים, אולי לפני שחוטא היה כשאר בעלי חיים. אולי הקושייה היא כאילו גם על זה שהקדוש ברוך הוא, התוכנית שלו הייתה לבנות בן אדם שהוא כמו בעלי החיים, ואז זה לא מסתדר עם כצלמנו כדמותנו. יכול להיות, יפה, אתה שואל יפה, עוד קושייה, כן. להגיד שאנחנו חיים, זה ודאי סותר מה שהוא קמר בפרק ראשון. כי פרק ראשון הוא כתב, כן? אבל זה הקושה של השואל, השואל לא למד רמב״ם פרק ראשון. אולי השואל מתכוון להקצין בכוונה את השאלה שלו. כאילו, יגיד, שמעתך בכלל לא התכוון לתת לו מחשבה. אני רואה בשביל כאילו להקצין את השאלה, ואז אתה אומר לי שעוד יקבל מעלה שהיא הכי גדולה. יקבל מעלה, עוד יקצין את הדבר הזה. על כל הפחות השאלה היא, אדם עושה עבירה, הוא מקבל שכר. ומה מתרץ הרמב״ם? זה בגלל לא שכר. זאת אומרת ירידה, ירידה, ירידה גדולה. אומר הרמב״ם שאנחנו מוגבלים. בפרק ראשון ידענו שאנחנו ישננו שכל, איזה שכל היה מילה האחרונה? שכל אלוהים! פתאום אתה תראה איזה שכל כזה נמוך יש לך. יודעת טובה. אז מסביר לנו הרמב״ם מה ההבדל בין טוב ורע לשקר ואמת. טוב ורע זה מה שהוא
יחסי. כן. אנחנו לא, כן, לפעמים אומרים על טעם וריח אין להתווכח. נכון? שמעתם על הביטוי הזה? דווקא על זה יש להתווכח. כן? הטעם הזה טוב, אתה חושב שהטעם הזה טוב. איך? זוכרי לי כילד, לא אכלתי אז ירקות. חוץ מירקות ירק, ירקות גזר שאימא שלי הייתה עושה, זה היה ירק מתוק. נאהבתי את זה מאוד. והגעתי למחנה, ולא ירקות לא אכלתי. ופעם היה ירק, סלט ירקות, סלט גזר. ותוואי! אני שמחתי, אני אקנה, אני אקח מהסלט הזה. וואו, זה היה מרוקאי, היה חריף. אתה אמר מרוקאי שם, היה שם, זה טעים מאוד, אבל בשבילכם, לא בשבילי. אז על זה אפשר להתווכח. יש אוהב, כולם אהבו את הטעם הזה, אני אהבתי מתוק. זה אפשר להתווכח, אין? על כללים של משולשים אין מה להתווכח, אין? אין מה להתווכח, יש פה אמת ברורה, כן? אפשר להתווכח על הכוונה של הפוליטיקאי הזה, הפוליטיקאי הזה, האם באמת הוא נוכל, הוא הצלת הצלה, אפשר להתווכח. זה חושב ככה, זה חושב ככה, אין? זה טוב ורע, כן? זה דברים שהם לא החלטיים. ניטרליים. מה? ניטרליים. הם? ניטרליים. ניטרליים, כן, הם לא הכרחיים. הם תלויים בתפיסה האנושית שלנו, כן? התפיסה האנושית שלנו. אז זה ככה, כשכולם באים בישיבה וקיים מהורים שונים, צריכים להתרגל לאוכל של הישיבה, זה בטח לא כאן, כן? אבל בישיבה זה משהו שטוב לכולם. אז ככה. אז הוא אומר, בלשון שלו, שמע תוכן תשובתנו. אמרנו, אתה מעיין ברעיונות העולים ראשונים על דעתך, וחושב שאתה מבין ספר, שהוא הנחיה לראשון האחרונים, ברוך עליו אחת משעות הפנאי מן השתייה והמשגל, כמי שעובר על ספר מספרי דבר הימים, או על שיר מן השירים, דוק ביישוב הדעת והתבונן. אל תחשוב, אתה תבין את התשובה שלי כל כך וכך. כן. לכן כבר הקדמתי, הקושי בקושייה, והקושי שישאר לנו אחרי התירוץ. מה הוא אומר? אין הדבר כמו שחשבת ברעיון של צד ראשונה, לא כמו שהתברר, ואתה תראו מן השתייה והמשגר, הכל, הכל המילים האלה חשובות, אבל אני אסביר לכם אחר כך, בסדר? תתבונן דברים אלו, כי השכל שאותו ישפה אלוהים על האדם בשלמותו האחרונה, הוא אשר היה לאדם קודם מהיר, או בגללו נאמר עליו שהוא בצלם אלוהים ובדמותו, בגללה פנה אליו בדיבור וציווה אותו כמו שאמר, ויצב השם אלוקים על האדם מכל עץ הגן החול תאכל ועץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. ואין ציווי לבהמות ולא למי שאין לו שכל. ודאי שהאדם שנברא היה לו שכל, אבל היה לו שכל אלוקי, היה לו שכל בלי ספקות, בלי שאלות, בלי מענות, הכל היה ברור. ברור לו שיש אלוקים, ברור לו מה טוב, מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות. הכל היה ברור לו, היה לו שכל אלוקי. ואחרי שהוא חטא, זה לא שהוא נהיה בהמה, יש לו שכל. אבל שכל מוגבל. וזה נורא מעניין. כי מה בפתיחה ראינו? שהוא מאמין בשכל האנושי. והוא אומר, לכן הוא לוקח ברצינות השאלה של תלמיד שלו. יש סתירה בין התורה והשכל. אז הוא לא אומר, תשאל רבנים ויגידו לך את האמת, כן? אל תשאל שאלות.
זהו, ככה זה, נכון? לא? אמר שאלה טובה, כי השכל הוא מתנת אלוקים, אנחנו לא יכולים למרוד בשכל שלנו. אנחנו חייבים לשאול את השאלות, כשיש דברים שמפריעים לאינטליגנציה שלנו. ולכן נרשיב את השכל. ועכשיו, אחרי שהרשיב את השכל, הוא אומר, אבל זה מוגבל. השכל שלנו הוא מוגבל. בגלל שהאדם הראשון חטא, אנחנו ירדנו במדרגה. אנחנו כבר לא אובייקטיביים. אני בגלל שהוגלתי לסלט גזע מתוקה, אז אני חושב שמתוק זה טוב וטעים. וחריף זה נורא רעיון, כן? זה נורא רעיון. זה אפילו שורף את הפה והלשון. חייב לשתוק ישר. ויש אדם אחר שבקדמותו התרגל לחריף. בלי חריף, זה לא אוכל. זה לא אוכל. ומתוק, זה פועה. הוא צודק, באמת, זה לא בריא, כן? אני צריך לעשות שוב ככה. בקיצור, האדם שחטא, הוא נהיה אדם שהוא לא יכול להיות לגמרי אובייקטיבי. וראינו הלכה מאוד מעניינת, בגמרא ראש השנה. אין נעשה דיין. אין? אדם שראה רצח, הוא ראה. לא יכול לדון על הרצח. למה? הוא ראה. הוא מושפע. כן? מלא שנאה. ראה את הדבר הזה. כן? שרוצים שתיתנו צדקה למקרה. מה עושים? לא אומרים, יש פה ילד, מסכן, צריך 200,000 שקל. להטיס אותו לארצות הברית כדי לטפל בו ושיוכל לחיות. לא עושים ככה, מה עושים? תמונה של הילד, כן? ושל האמא, כמה הוא חמוד, בלי עזרה שלכם, כן? ואז הלבבות נפתחות, נכון? ככה עושים, נכון? גם עושים קמפיין בשביל הישיבה. מה עושים? מראים את הישיבה. מראים תלמידים שלומדים, אה? מראים. למה? כי בן אדם הוא טיפש, אה? הוא מושפע ממה שהוא רואה, ממה שהוא מרגיש. אומר, אומרת הגמרא, אין נעשה דיין. הוא יהיה מושפע ממה שהוא ראה, והוא לא יוכל לשפוט ברחמים ולמסור. ולמסור פתח להצלה של הבן אדם הזה. אז הוא יעיד, כי אנשים אחרים יהיו דיינים, שהם לא ראו ולא מושפעו. אז אומר לנו הרמב"ם, תדע לך, כן? כן. כן. אז, ואין ציבור לבהמות או למי שאין לו שכל. בשכל הוא מבחין בין אמת ושקר, וזה השכל היה מצוי בו שלם וגמור, ואילו מגונה ויפה הם מן המפורסמות ולא מן המושכלות. מן המפורסמות, זאת אומרת, זה משהו סובייקטיבי, זה לא משהו אובייקטיבי. אנחנו כבר לא יכולים להיות אובייקטיביים בשום דבר. אין לנו יותר שכל אלוקי, יש לנו שכל. אין? אז אנחנו צריכים להשתדל, להגיע לשכל אלוקי, וזה החלק השני, הנבואה, שאנחנו, זה לא בשביל היום, שהרי אין אומרים שמיים כדורים יפה, והרי שטוחה מגונה, והרי שהעולם הגול זה יפה, והרי שטוחה, לא, זה אמת, וזה לא אמת, כן? אמרנו שבאדם הראשון היה שכל אלוקי, כשהוא חטא, השכל הזה לא נהיה בימין, השכל כמו שיש לנו היום. שכל מוגבל. אם היה לו שכל אלוקי ללא ספקות, אז אני חושב בשאלה, איך הוא חטא? שאלה מאוד מאוד טובה. כן? איך היה לו יצר? כן? אז ברור לי שהיה לו יצר. כן? זה שאלה מאוד טובה.
אבל זה לא כתוב ברמב"ם. היה לו יצר, ודאי היה לו יצר. אני אסביר עוד מעט. אני אסביר, כי אני אסביר לכם את כל העניין. אז אומר לנו הרמב"ם, תדעו לכם, הבן אדם לא יתעלה כשחטא. באמת ירד במדרגתו. לכן קיבל עונש. זה התשובה של הרמב"ם, כן? ואני קשה לי מאוד עם התשובה הזאת, כן? למה קשה לי מאוד? כי אומר לו הנחש, ייתם כאלוהים יודע טוב ורע. אז אלוהים, כבר אמרנו לנו הרמב"ם בהתחלה, זה מנהיגים, זה לא אלוקים. המנהיגים הם, הם מושפעים, מקבלים שוחד וכל מיני דברים, מקבלים מתנות, נכון? אין, ככה המנהיגים הכי טובים שלנו, שאנחנו מזווים בשבילו, הם לוקחים ומקבלים מתנות. הם לא איזשהו... מה? כן, בני אדם מושחתים, אולי מאוד חכמים, עושים הרבה טוב לעם ישראל, כן? אבל כן, זה לא השכל אלוקי הזה. אז השם, אתם תבינו למה הרמב״ם כתב בהתחלה, אל תקרא את זה בזמן שאתה שותה במשגל סבכי דברי הימים. זאת אומרת, כדי להבין את הדברים האלוקיים, אתה צריך להתעלות מהתאוות הלפנים. שם בעצם השכל המוגבל כאילו. כן, כדי להתעלות על השכל המוגבל, אתה צריך להתעלות על היצרים שלך. יש לך פילוסופיה שלמה. שאני לא, אני לא, לא, לא לגמרי מזדהה איתה, אבל יש פה, כבר פה, אתה רואה פילוסופיה שלמה של, של הרמב״ם, כן? אתה כדי להתקרב לשם יתברך, כמו משה רבינו, שרד מים יום, לא אחד, לא שתה, כן? אז ככה. אולי רב זה לא, אולי רב... זה לא פרישה לגמרי, אולי הוא כאילו, פשוט כשהוא אומר לו את זה, הוא קץ אותו, אומר לו כאילו, אתה שקורא את זה כמו ספר היסטוריה, ועסוק בדברים האלה מאוד. אתה לא תבין, אבל אני חושב יותר עמוק מזה. כי הוא ממש גורף? לא ממש, אנחנו נדבר על זה עכשיו. עכשיו אני כן רוצה, כי הזמן עבר כבר, אני כן רוצה לתת איזשהו הסבר על הקושי העצומה שיש לה לתשובה שלו, שהנחש אומר לו בפירוש, אתם תעלו מדרגה, אין? הוא לא אומר לבן אדם, לחווה, לתוכה ממנו, יודע אלוקים שאתה תרד מדרגה, ולכן הוא לא רוצה שתוכה. בטח שהוא אמר לו, שיתעלו, כן? אז מה שאומר עכשיו שזה תרידת מדרגה, זה נגד שאתה כתוב, כן? זה פירוש מאוד יפה, אז אני רוצה להסביר לכם עוד בקיצור נמרץ. בקיצור נמרץ, אבל פי צריך הרבה זמן להסביר את הדבר הזה, כן? שהפרק הזה של הבראשית מסביר לנו מה זה אדם. אנחנו לא יודעים בדיוק מה זה נחש ומה זה זה. זה בא להגיד לנו מה זה אדם, מה הפוטנציאל של אדם, מה האידאל של האדם ומה האדם המציאותי. האדם המציאותי, וזה מה שאנחנו רוצים להיות, כי אחרת אין ערך לחיים שלנו. אם אנחנו מגיעים, ברגע שאנחנו מגיעים בשכל אלוקי, אז אי אפשר לחתור. כי אתה, ברור לך הכל. ואם ברור לך הכל, אתה כבר לא יכול לחתור. לא מסוגל לך. אתה לא מסוגל. אתה מתעלית על כל התאוות שלך, כן? ואז אין ערך לחיים. מה זה לחיות? זה להתמודד. אנחנו כולנו מתמודדים, כן? מתמודדים אם נקום בבוקר, אם לא נקום, אם נבוא ללמוד בישיבה, לא לעבוד בישיבה, לשרת בצבא, לא לשרת בצבא, לעזור לחבר, לא לעזור לחבר. כל הזמן אנחנו, יש לנו התמודדויות, כן? יפות, נחמדות, כן? אבל יש לנו התמודדויות. להיות אדם זה לא להיות מלאך. לכן מסביר לנו, ייתן כאלוהים רב רובעיה. הפסוק הזה לא בא לספר, כמו שאנחנו מבינים, היה מנחש, הוא בא להגיד לחווה,
הסיפור זה משל. זה משל כדי שנבין מה זה אדם. מה זה האדם שאנחנו צריכים לשאוף אליו? אנחנו צריכים לשאוף לספר, סכר אלוקים. יש לנו פוטנציאל כזה, אבל במציאות, כן? במציאות, ואתה שאלת, לא יודע מי שאל, איך הבן אדם חטא אם לא היה לו יצר. כן? זאת אומרת, אדם בוחר להיות אדם. כן? זה מה שאנחנו רוצים להיות בני אדם. בני האדם זה לא להיות אלוקים. אז הוא אומר, זה הרש"י, ואני חושב שאין מחלוקת בין רש"י והרמב"ם. רש"י אומר שכל הסיפור של הנחש היום שישי של הבריאה. אני מסביר בספר שלי על בראשית, שזאת אומרת שהחטא של האדם הראשון היה צפוי, היה נחוץ, היה צריך להיות, כן? היה צריך להיות. אלא מאלוקים לא יוצא הרעות. אז אנחנו אומרים, הבן אדם, אדם בחר, אין? אדם בחר. אבל בלי המציאות הזאת, היהודה, אין עלייה, אין משמעות לחיים. אין? אם אתה נולדת מושלם, אתה לא מושלם, אתה לא עשית כלום. לא עשית כלום. מה עשית כלום? אין? כלומר, אדם שרץ מהר, בגלל שהוא לקח, הוא שתה איזשהו שתייה ממריצה, יש שתיות כאלה ממריצות, כן? ואז הוא עושה תחרות עם מישהו אחרי שלא שתה את השתייה הזאת. מי ילך יותר מהר? הוא. יש לו זכות? לא. רק שיש לו לקחת ממריצה. אז זה לא חיים. אז הרמב״ם הוא בא להסביר לנו מה זה אדם. והוא בא להסביר לנו שתדעו לכם שהשכל שלך מוגבל במהות וקשה להבין את הכל. כן? אכן כתוב במשנה בחגיגה שלא מלמדים פרשת בראשית רק לשתיים ופרשת המרכבה רק אפילו לאחד לא, רק ברמזים. הוא בא להגיד לנו אנחנו מוגבלים, ולכן זה ספר אמוני גדול. כי על אף החשיבות שנותן הרמב״ם לשכל, הוא אומר לנו מיד, כן? בלי אמונה לא תוכלו להבין את הכל. כי אתה מוגבל. למה אתה מוגבל? כי אתה רוצה לאכול, ואתה רוצה לשתות, ואתה רוצה מין, ואתה רוצה כבוד, ואתה... זה המציאות שלך. אתה רוצה כסף, אתה רוצה בית נאה, אתה רוצה לעשות חופשות בקריבים, כל מיני דברים כאלה. זה המציאות שלך. במציאות הזאת, אתה חושב שאתה יכול להבין אלוקים. אז אתה יכול להבין חלק מהדברים. אבל עכשיו שאתה יכול להבין את הכל, במהות האדם הוא מוגבל. הפרק הזה מלמדנו. אנחנו הולכים ללמוד דברים אלוקיים, אלה דברים קוראים לסודות. כן? אז תדע לך, תדע לך, קצת ענווה, לפני שאתה לומד, ושאתה כן צריך את האמונה. הוא אומר לתלמיד שלו שהיה נבוך, כן? אני אסביר לך, אני אתן לך תשובות, כן? אבל אולי לא על הכל. אולי לא נצליח להסביר את הכל, כן? גם למשה רבינו לא הבין את הכל. כן? אנחנו כבני אדם לא נוכל להבין את הכל כי אנחנו מוגבלים. אנחנו במדרגה טוב ורע ולא במדרגה אמת ושקר. כן? זה מה שהוא כותב בסוף, בסוף של הפרק. כן? נחת את עשב השדה ואמר להגירו עניין זה האדם בדילים, אדם מקור בניינים נמשל כבהמות נדבו. כן? אז השבח לבעל החפץ, אשר תכליתו וחוכמתו לא יושגו. אתה בא ללמוד מאיזה השם, מה השם אתה רוצה ללמוד כל הסודות? אני כבר אומר לך, עכשיו אתה לא תוכל להבין את הכל. לא תוכל להבין את הכל. זה מה שנראה לי להסביר, להסביר את הפרק הקשה הזה. יש לכם שאלות? מה?
יופי. אז עד כאן בשביל היום. תודה רבה.